טוב רבותיי, שמו סיפור יפה, שעתה דשמיה. ידוע מעשה המפורסם בשער הרבים, ספר שקרא שער הרבים, מרבי לוי יצחק ברדיצ'ב, ברדיצ'וב. בזמנו היה בירו איש צנוע, קראו לו יחזקאל הנפח. ואף אחד מאנשי עירו לא ידעו מה מעשיו. וכשנפטר מהעולם, שאמר רבי לוי יצחק זיכרונו לברכה, שמכריזים לוויה על יחזקאל הנפח. אמר לתלמידיו, אחד מעמודי העולם נסתלק מאיתנו, בואו נשתתף בהלווייתו, שאיש הזה צדיק גדול מאוד. וכמובן אנשי עירו החזיקו אותו כאדם פשוט. שיצאו דברים אלה מפה הרב, זה כמו שהרב עובדיה יוסף אומר, אני הולך להלוואי, זה לא דבר פשוט. הגאון הרב מרדכי אליהו, הרב אלישיב, זה לא דבר פשוט, צריך ללכת לצדיקים גדולים, זה לא... כשיצאו הדברים האלה מפי הרב הקדוש לתלמידיו, מיד כל השמוע התפשטה, השמוע בכל העיר. ובמשך רגע, כמה רגעים, כל העם, כן, שמע והתפלא על הצדיק הנסתר הזה, יחזקאל הנפח. ורבי רב מברדיצ'ב הולך להשתתף בה, כולם סגרו את החנות. מה שנקרא ביטול, יום ביטול מלאכה. טוב, כשהגיע הלוויה למגרש גדול שלפני בית הקברות, העמידו את ההלוויה כי הרב רוצה להספיד אותו. ועמד הרב במקום גבוה ופתח את פיו, ואמר, רבותיי, המנוח הצדיק היה לו 3 פעמים דין תורה אצלי, וכדאי לכם לשמוע ונקבל כולנו מוסר גדול מהעניין הזה. א', זה הסיפור הראשון, סוחר אחד משלנו, והוא נמצא פה איתנו, בהלוויה, אבל אני מבקשו שלא ידבר עד שאני אגמור לדבר, ככה אומר רב לוי יצחק מברדיצ'ב. הסוחר הזה צנוע עד מאוד, הוא פעם כמעט שפשט את רגלו, והיה דחוק מאוד, והיה נחוץ לו סכום של 500 רובל. נודע לו שאצל הנפח היה אפשר להשיג את ההלוואה, והוא ניגש אליו לבקש ממנו 500 רובל. אמר לו הנפח, אני מוכן לתת לך, אבל אני צריך ערבות. אמר לו הסוחר, בכדי שההלוואה הזאת תהיה בסתר, והוא ביישן, רק הקדוש ברוך הוא יהיה ערב בשבילי, אם לא אין לי ערבים אחרים. הסכים יחזקאל הנפח וכתב שטר שהקדוש ברוך הוא יהיה ערב, ומועד פיראון החוף בעוד 2 חודשים. עבר זמן והסוחר לא פרה את חובו, והנפח לא תבע אותו למשפט. והנה אחרי שנה הסוחר הצליח במסחרו והביא את כל הכסף, 500 רובל, היום זה 500,000 שקל, כן? הוא הביא את ה500,000 שקל, ואמר לו, תודה רבה לך על הכסף. והנפח אמר לו, אני לא רוצה לקבל את הכסף. אמר לו, הקדוש ברוך הוא היה ערב, ושילם לי, ולא מגיע לי כלום. והסוחר עומד בחוזקל שלם שמפחד מאיסור גזל, והתווכחו ביניהם עד שגרמו לבוא לבית הדין שלי, של הרב יצחק מברדיצ'וב. הוא בא לפני הדין, ואז אמרתי לנפח, הדין הוא שתקבל את הכסף. אבל יחזקאל הנפח מסרב, ואומרו שהקדוש ברוך הוא כבר שילם לו. וכשראיתי, אומר הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, ששני הצדדים לא רוצים את הכסף, אמרתי להם, אם אתם לא רוצים, תיתנו אותו לי, זה הכסף, יהיה תרומה לישיבה. ושמחו שניהם שמחה גדולה, ואמר להם, הרבותיי, זהו המנוח שסירב לקבל את הכסף. דין תורה השני, יום אחד נכנס איש אחד לחנות מקולת וקנה מה שקנה, ונפל מכיסו סכום גדול של 200 רובל, 200,000 שקל, ולא הרגיש. החנווני לקח את הכסף, הסתיר את זה אצלו. כעבור 30 דקות איש הזה בא בבחיות גדולות, ושאל מהחנווני, אולי שכחתי סכום כסף כאן? והחנווני אמר לו, ראיתי.
וממול החנווני היה נפח וראה את כל מה שנעשה. אמר לו, אל תבכה, הכסף אצלי, אני מצאתי אותו. רק תגידי בתור סימן כמה כסף היה לך. אמר לו, 200,000 שקל, 200 רובל. לקח אותו לחנותו ונתן לו את כל הכסף מכיסו. כשראה החנווני את זה, ממש התבייש. הוא בא אצל הנפח ואמר לו, חטאתי לשם אלוקי ישראל. אני לקחתי את הכסף, היצר הרע פיתני והכחשתי. ועכשיו אני מתחרט חרטה גמורה. הוא מבקש את סליחתך, קח את הכסף של האיש ההוא. אמר לו הנפר, אני לא מכיר אותך, תלך מפה, ואת הכסף שלך אני לא רוצה בכלל. וזה עומד לתת לו בחוזקה, כי לפי הצדק חייב לתת לו. והנפח רבי יחזקאל עומד ומסרף באומרו, אני לא מכיר אותך. ובינתיים התווכחו ביניהם והחליטו לבוא לבית דין. כשאני שמעתי שמשני הצדדים, את שני הצדדים, כן, אמרתי לנפח שיקבל את הכסף, והוא לא רצה בשום אופן. אז אמרתי להם, אם תרצו, תנו לי את הכסף, בשביל הישיבה. ושמחו שמחה גדולה שקיבלתי את הכסף מהם. דין תורה השלישי, הנה גם הוא כאן נמצא, יש כאן איש פה, צנוע איתנו, צנוע בן טובים. לאחר חתונתו חי בעניות גדולה, וישן כמה לילות מבלי אוכל, ולא פשט ידיו לקבל שום מתנה, מאף אחד. ופעם עלה בדעתו ללכת למרחקים, אולי על ידי שישנה מקומו, ממקומו, ישתנה מזלו, ושם יעזור לו וישלח מחייה לו ולאשתו. קם יום אחד בבוקר ואמר לאשתו, הנה ממולנו גר הנפח, רבי חזקאל שמו, מגיע לי ממנו סכום כסף גדול. תגידי לו בשמי שייתן לך כל יום חצי רובל עד שהקדוש ברוך הוא יעזור לי לחזור בשלום. היא חשבה שזה אמת, הלכה את אצל הנפח, תכף ברח בעלה מאירו, והיא אמרה לנפח, כך וכך אמר לי בעלי שאתה חייב לו כסף, ושתביא לי חצי רובל לחצי רובל כל יום. הרגיש הנפח שהיא מדברת בתמימותה, והוא לא מכיר את האיש הזה בכלל, כן? עמד כמה רגעים, התבונן ואמר לה, טוב. וכן היה, כל יום הייתה מהלכת ומקבלת חצי רובל, וביום שישי הייתה הולכת ומקבלת רובל שלם. כעבור כמה שנים האיש הוא הצליח באמת בדרכו ואסף סכום כסף גדול. חזר לעירו ואשתו סיפרה לו, כי מיום שהלך עד היום הזה, כל שבוע הייתה מקבלת שלושה רובל וחצי מהנפח. והוא התפלא לשמוע. לבסוף ישב בביתו ועשה חשבון, וראה שבמשך הזמן שהוא לא היה מגיע לנפח כך וכך רובל, ובא לשלם לנפח, ואמר לו הנפח, אני לא מכיר אותך ולא את אשתך. וזה אומר לו, כי במרמה דיברתי לאשתי כדי לברוח ממנה, ועכשיו שעזר לי הקדוש ברוך הוא וברוך השם הבאתי סכום, את כל הסכום כסף, למה לי גזל? קח מה ששייך לך. והנפח מסרב באופן שניהם מאנשים קשים, עד שהחליטו בהם לבוא לדין תורה אצלי. ועוד פעם לקחתי את הכסף צדקה לישיבה. אומר להם הרב, רבותיי, מוריי ורבותיי, תחילה דינו של אדם שואלים, נסעת ונתת באמונה? אוי לנו מיום הדין. מה נדבר ומה נצטדק בסוף אדם למות? ואיזה בושה נעמוד לתת את דין, כי הכסף הוא בנפשו של האדם. ועבור הכסף אדם שם את עצמו בסכנות גדולות כדי להביא כיכר לחם לביתו, כי בנפשנו נביא לחמנו. והמנוח הזה לא היה כל כך עשיר ועמד בניסיונות קשים כאלה, והצדיק כזה הסתלק מאיתנו. ומי יודע אם יש בעירנו ממלא מקומו באמונה כזאת. ועשה לו הספד גדול, ובכו כולם כששמעו שזה היה הצדיק צנוע, צדיק וצנוע, ורבים חזרו למותיו ועשו חשבון נפשם. ומי שהיה גזל חברו בעדו, כששמע את הסיפור הזה, הלך ועשה פשרה בינו לבין רעו, ונתרבה שלום, אהבה ואחווה ביניהם. למדנו רבותיי איך הצדקה מגינה, כן, לכל בני ישראל. אז לכו ברוך.